בוקר טוב, יום ראשון, מסכת בבא קמא, דף צדיק ד'. גמרא מביאה כמה וכמה מקורות בסוגיית שינוי קונה ולא קונה, ובין היתר מביאה את ההלכה של אדם שגזל כמות מסוימת של חיטים, הוא טחן, לש, אפה, והפריש מזה חלה. הגמרא אומרת שיש כאן איזה עניין של בוצע ברך, נעץ השם. כן, אדם גנב, ועכשיו הוא הולך לעשות עם זה מצווה. מתוך כך, נפתחת שאלה מרתקת בהלכה. האם כשאדם אוכל אכילה של איסור, נניח במקרה שלנו, אכילה של גזל, האם מברך על זה או לא? נניח אדם אוכל חזיר, האם הוא צריך לברך שהכל נהיה בדברו? הרמב״ם ועוד קבוצת ראשונים סוברת שלא צריך לברך לא לפניה ולא לאחריה. על פניו זה מאוד הגיוני. מה, בוצע ברך נעץ השם? מה, אתה הולך מעשה, עושה נגד רצון השם ואתה אחר כך תעשה ברכה? אבל יש מרבותינו הראשונים, הרייבט חולק על הרמב״ם, גם הרשב"א, והוא סובר שצריך לברך לפניה ולאחריה. מה זה קשור? האיסור זה איסור, אבל סוף סוף נהנית. מכיוון שנהנית, אז צריך לברך. שואל הראש על אלה שאומרים שלא מברך, הרי כתוב אין זה מברך אלא מנעץ, משמע שהוא באמת הדין הוא שהוא צריך לברך, אלא שהגמרא אומרת תדע לך זה לא כזה גלי גדול הברכה הזאת, כי הברכה הזאת היא נעצה, אבל משהו שהוא צריך לברך. אז לכאורה זה קושייה גדולה נגד הרמב״ם שסובר שלא מברכים על מעשים של איסור. על השאלה הזאת נכתבו כמה וכמה תירוצים. הכסף משנה אומר שאין החינמי, הרמב״ם מסביר את הגמרא הזאת אחרת. אין זה מברך אלא מנעץ, הפירוש הוא שהוא באמת הוא לא מברך, מכיוון שאם הוא יברך זה ייחשב כקללה. אבך ואחרים תרצו, שמה שאמרנו שלא מברך, זה דווקא אם דבר הוא אסור באכילה מצד עצמו, אם נניח אדם אוכל חזיר, אוכל נבלה, על זה אנחנו אומרים שלא מברך, כי בוצע ברך נעץ השם. אבל מי שאוכל דבר שהוא מותר מצד עצמו, אלא שכל האיסור הוא איסור של גזל, בזה באמת הוא מברך. אמנם יש בזה איזה סוג של נעץ השם, אבל בכל אופן מברך. כלומר, יש הבדל בין שני סוגי דברים אסורים. זה התירוץ השני. תירוץ שלישי מופיע באחרונים, שמי שאומר שלא מברכים, זה דווקא בברכות הנהנים. שסוף סוף, נכון שהוא נהנה באכילה, אבל כיוון שהרי נכשל באיסור, לא ראוי לו להודות על זה שהוא ברא דבר, שהוא מכשיר אותו באיסור. אבל בברכת המצוות, הרי אצלנו מדובר על הפרשת חלה, נכון שיש בזה היבט של ניעוץ, אבל סוף סוף הוא באמת מקיים מצווה. מכיוון שהוא מקיים מצווה, אז הוא מברך. ויש כאלה שאמרו שאין החינמי. מה שאמרו שבחלה הוא נחשב כמנעץ, זה לא בגלל שהוא עבר על איסור, אלא שברכתו היא ברכה לבטלה. שהרי אנחנו הולכים לפי רב אליעזר בן יעקב, ששינוי אינו קונה, אם שינוי אינו קונה, אז באמת כל ההפרשת חלה הזאת היא לא כלום. אז ממילא יוצא שזו ברכה לבטלה, ולכן כאן זה מקרה מיוחד. שורה התחתונה, מחלוקת ראשונים, האם מברכים על דבר איסור או לא מברכים על דבר איסור, וההבחנה הבסיסית היא בין דבר איסור שהוא איסור עצמי לדבר איסור שהוא לא איסור עצמי. אוקיי. בהמשך מביאה הגמרא תקנה מדהימה, תקנת השבים שלא מקבלים מגזלנים או ממלווי בריבית. ויש כאן הבחנות מאוד מעניינות, כמובן יש כאלה שאמרו שזה רק לדור מסוים נעשתה ההבחנה הזאת. אבל כל פנים בספר חסידים כותב שאת כל מה שאנחנו אומרים שבאמת לא מקבלים זה דווקא אם הנגזל לא חייב לאחרים. אבל אם הנגזל חייב לאחרים כסף, אז ודאי שנקבל. וכך באמת כתב השח. למעשה, שאלו הראשונים הרי מעשים שבכל יום שמקבלים מן הגזלנים ומלווים בריבית וכו' וכו'. אז יש כאלה שבאמת אומרים שזה רק תקנה לזמנו.
יש כאלה שאומרים שכל התקנה הזאת הייתה רק מאנשים שזה רוב העסק שלהם, גזל וריבית, אבל אנשים אחרים ודאי שמקבלים. יש כאלה שאומרים שכל התקנה הייתה רק בשביל אלה שבאו להחזיר מעצמם, אבל אלה שעומדים במרדם ודאי שמקבלים וממילא מחייבים אותו. והתשובה הרביעית, אולי התשובה הפשוטה ביותר, זה שלא מקבלים, זה אין רוח חכמים נוחה ממנו, זה נכון. אבל זה עדיין לא אומר שהנגזל לא יכול ללכת לבית הדין, הנגזל יכול ללכת לבית הדין ולתבוע את שלו, וממילא הוא יקבל את שלו. שלום שלום ובוקר טוב.